כשהתחלתי לצפות בפריים VOD של אמזון, לא ידעתי שאפשר לחפש חיפוש כמו שיש לי בנטפליקס ובשאר ה-VOD, והיום גיליתי שיש חיפוש, הנה הוא, למעלה, ליד ה... בצד שמאל, המקום השני, יש חיפוש? השאלה, מה אני רוצה לחפש? כי אני לא יודע את הסרטים שהם כולם באנגלית. אני לא יכול לחפש סרט שהוא בעברית. אבל אולי אני אוכל גם לחפש לפי הז'אנר. אז יאללה, מצאתי.